שלום לכולם, שלום לכם בבית. לפני שנתחיל את ההצגה המשמחת שלנו ליום ירושלים, אני רוצה להתחיל בתודה. תודה לעיריית כפר סבא, למועצה הדתית ולבית המדרש הקהילתי שמארחים אותנו פה. ועכשיו אני רוצה לקחת אתכם, את כולנו, למקום קסום. מקום שגם בקיץ, גם ביום חם, כמו שהיה לנו השבוע, בערב תמיד נעים שם. מקום שיותר מ-2,000 שנה, העם היהודי בכל מקום שהוא היה נמצא, התגעגע למקום הזה. זו עיר שיש לה יותר מ-70 שמות. באמת. עיר שדוד המלך בכבודו ובעצמו החליט שתהיה עיר הבירה שלו. אנחנו חוזרים היום לעיר הכי קדושה בעולם. אנחנו חוזרים לירושלים. יואו! עם כל ההתרגשות של ירושלים. שכחתי את שימשון! תקראו לו גם אתם, שימשון! יפה, אני שומע אותו. שימשון, קריט. שימשון, מה זה, מה שלך, יאללה? מה זה כל המשקפיים האלה? אתה אמרת לי, נו, שהיום, כן, זה יום מיוחד. נכון, אמרתי לך שזה היום יום מיוחד, לשים חולצה לבנה, כי היום זה יום, כן, יום המשקפיים. מה? יום המשקפיים. יום המשקפיים? כן, אתה צודק. מה? צריך יום המשקפיים. על מה אתה מדבר? יש יום המים. נכון, יש יום המים. יש יום, יש יום המשקפיים, יום המים, יום גבינה לזנה. מה? יום המשטחה. מה? יום צניחה צעודה. מה, על מה אתה מדבר? אני לא אמרתי יום משקפיים. רגע. שימשון, אני לא אמרתי יום משקפיים. אז מה אמרת? אמרתי שתשים בבקשה, תלבש חולצה לבנה, כי היום זה יום ירושלים. מה? כן, שימשון, היום זה יום שחרור ירושלים. מה זה תודרת? רגע, יש גם יום גזעתיים? לא, יום רנתיים? לא, יום כפר סבא? לא, אולי עוד יעשו, אבל לא, רק לירושלים יש יום מיוחד משלה. באמת? באמת? לא יודע. למה? כי אתה יודע, שימשון, כשאתה יודע, שלפני יותר מ-50 שנה, כן, כשכבר אפילו הייתה לנו מדינה, כן, אתה יודע שהיהודים לא תמיד יכלו להגיע לעיר העתיקה ולכותל המערבי להתפלל. דדד. באמת. עד שבשנת 67, כן, הייתה מלחמה גדולה, מלחמת ששת הימים, כן, ואז השם עזר לנו, כן, עשה לנו נס, נו, ובזכות השם, בזכות החיילים שלנו הגיבורים, הצלחנו להגיע לכותל המערבי ולשחרר את ירושלים. דדד. באמת, ומאז אנחנו חוגגים בכל שנה את יום המשקפיים. יום ירושלים, ירושלים, דזנתי, יום ירושלים. ואתה יודע, שימשון, זה מזכיר לי שכבר לפני 2,000 שנה, יהודים מכל העולם התגעגעו לירושלים. ואני רוצה לספר לכם, וגם לך, שימשון, סיפור על איש אחד שכל כך אהב את ירושלים, כל כך אהב את בית המקדש, שהוא... יודע מה? בוא, פשוט אספר לכם את הסיפור. יופי, נהדר. מוכן? נהדר. מוכנים? אז מתחילים. יש! מוכנים כולם? אז קחו איתי את הכפתורים ותעשו איתי. יפה. מצוין. רגע, לא, שנייה, לא, אל תעשי. די, תפסיקו. לא, די, לא. כפתרתם לי את הפרצוף. וושט. מצוין. חגורה? וושט. חגורה אמצעית?
חכו שנייה, לא, שנייה, אל תס... אבל בגלל... חדקתם אותי! תפתחו! מצוין. ואנחנו חוזרים 2,000 שנה אחורה בזמן. 2,000 שנה, עוד כשבית המקדש שלנו היה קיים. וכשבית המקדש היה קיים בירושלים עיר הקודש, חי בארץ ישראל איש צדיק ומיוחד. לאיש הזה קראו רבי חנינה. נכון כיף להגיד את השם הזה? תגידו גם אתם איתי, רבי חנינה בן דוסה. רגע, אני כל כך מדבר עליו הרבה, אבל אולי נראה אותו? רוצים לראות את רבי חנינה? רבי חנינה! אני שומע אותו, רבי חנינה! אני אוהב אותך בתר, אני אוהב אותך בתר, אני אוהב אותך בתר, בתר נה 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 נה, מעל פסגת הר הצופים, שלום לך ירושלים, ירושלים, ירושלים. דני, דני. מה אתה עושה? הפצצתי, אה? ביתר? אמרת לי, יצא גל לירושלים, מה יותר מביתר? אני אוהב אותך ביתר, מלמי, מלמי, מלמי לאן, אוחנה. תגיד לי, אתה רוצה שיעיפו לנו את ההצגה? לאן? לך תחליף בגדים. לא אותו ביתר. אמרתי לך, ירושלים של פעם. ירושלים של פעם. ביתר מאז ולתמיד. לך, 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 לך תחליף בגדים. הוא מתבלבל בהצגות פשוט, אני מתנצל. רבי חנינה היה איש פשוט וצדיק. איש... שנייה. רבי חנינה? הנה הוא מגיע, הוא מגיע. תתכוננו גם אתם. תצעקו גם אתם בבית, נכין את עצמנו כי... פעם שעברה, אולי זו הייתה טעות שלי. אז 3, 4, ו... רבי חנינה! תגידו גם, תגידו גם. 3, 4, ו... רבי חנינה! הנה, הוא מגיע. אני שומע אותו. בוא, בוא, בוא. תיכנס. נו? רבי חנינה? בגה לחם, בגה לחם, 2:10. נראה. מצופים, 5:13, 5:02. בגה לחם, בגה לחם, כל אחד קונה, אל תצטער, אל תצטער. בגה לחם, מצופים, קרמבו, הכל עכשיו, טרופיות. קנה טרופית לילד, היום שרה, ויום ירושלים, שמח, חבר'ה. מי רוצה מצופה? 5:10, בגה לחם, בגה לירושלמי. היי, היי, גברת, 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 בואי אלינו לדוכן, בואי אלינו, גברת, מצופים. אמרתי לך, דמות של ירושלים, של פעם. נו, מוכר בשוק. שוק מחנה יהודה עכשיו נפטר אחרי כל הסגרים של הקורונה. בגע לך, בוא, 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 ילד, ילד. לא טוב? אני הולך. אני הולך, 5:10. תלך, תלך, תלך. אני הולך. אני הולך. אתה אמור לעצור אותי שאני אומר, אני הולך. אני הולך. אני הולך, 5:10, אני הולך. לך, לך. אני הולך. אני הולך. אני מתנצל, אנחנו עושים חזרות גם להצגה נוספת, אז כנראה הוא התבלבל. אני מיד הולך לבדוק מה קרה לרבי חנינה. חכו לי פה. הנה, אני כבר רואה את רבי חנינה האמיתי מתקרב אלינו. אני מתנצל על מה שהיה פה. הוא לא היה פה פעם הבאה. רבי חנינה בן דוסה היה צדיק, כמו שאמרתי, אבל הוא גם היה מאוד מאוד עני. הוא לא היה עשיר, לא היה לו הרבה כסף. אתם יודעים שהבית של רבי חנינה היה בית ישן. הקירות בבית של רבי חנינה היו מתקלפים. תגידו גם אתם בבית, מתקלפים. והגג של רבי חנינה, קחו את היד הזאתי ואת היד הזאתי. הגג של רבי חנינה שלנו היה עקום. סליחה, צד שני. ובתקרה של רבי חנינה
היו חורים. רבי חנינה, בתקרה שלו היו חורים, כשהיה יורד גשם, כל הבית היה מתמלא במים. תביא את הדלי. תביא את הדלי לפה. החצר של רבי חנינה, לא היה בדשא, לא היו בפרחים, רק אבנים וחול וקוצים, ועמד שם עץ, סתם גזע עץ, בלי ענפים, בלי פרח, בלי עלים, בלי פירות. כזה עני היה רבי חנינה, עני אבל שמח. השם יעזור, אז אין פרחים. אז זה העץ, לא עושה הכי הרבה צל, אבל יש קורת גג, גם אם מטפטפת, ברוך השם. יום אחד עומד לו רבי חנינה בחצר, ולפתע הוא רואה מרחוק המוני אנשים עוברים. זה כל העמולה הזאת. מחזיקים ביד שלהם. לאן הם רצים? גברת? גברת? לאן את הולכת עם ה... מה יש לך שמה? יש לי כלי כסף. כלי כסף וכלי זהב שעוד לקחנו ממצרים. לאן את הולכת עם זה, גברת? מה זאת אומרת? לירושלים, לבית המקדש. את מביאה את זה לירושלים? וואו, איזה זכות. כולם רצים, כולם הולכים. רק נגמרה הקורונה וכולם רצים. אדוני? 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 כן. אתה עם האשכול הגדול הזה של הענבים? כן. אולי תבוא אליי לחצר? אדוני? אני ממהר, אני הולך לבית המקדש, זו מתנה לבית המקדש! מתנה לבית המקדש, הענבים? וואו, כולם לוקחים מתנות. כלי חסף, פירות, ענבים, רימונים. וואו, חיטה ושעורה. מה אני יכול להביא? מה אני יכול להביא לירושלים? גם אני רוצה... גם אני רוצה לעלות לירושלים ולהביא דברים, פירות, כלי חסף וכלי זהב, בוודאי שאין לי. ריבונו של עולם, מה אני יכול להביא? מה אני יכול להביא? לרבי חנינה אין שום דבר שהוא יכול להביא לבית המקדש. אז מה עושה רבי חנינה שקשה לו? שהוא מתגעגע לירושלים? מתפלל להשם שיעזור לו. אז קחו גם אתם את היד הזאת איתנו, ואת היד הזאת. מי שאוהב לשים את היד על הלב, יכול לשים יד על הלב, ובואו נתפלל יחד עם רבי חנינה שלנו. ריבונו של עולם. ריבונו של עולם. בבקשה. בבקשה. תעזור לי. תעזור לי. לתת מתנה. לתת מתנה. לבית המקדש. לבית המקדש. בירושלים. לבית המקדש. בבקשה, ריבונו של עולם, אני מתחנן, אני רוצה גם להביא מתנה לכבודך, גם אני רוצה לעלות עם כולם לירושלים, עיר הקודש, אני רוצה גם אני רוצה להביא מתנה בבית המקדש. רבי חנינה לא ידע מה לעשות. הוא האמין שהשם יביא לו את הפתרון, אבל הוא החליט ללכת לטייל מחוץ לעיר. מי יודע איזה מחשבות מתרוצצות לרבי חנינה בראש. רבי חנינה היה מוטרד. איזו מתנה, איזו מתנה הוא יכול לתת לבית המקדש? הוא לא יכול לבוא ככה לירושלים, העיר שהוא הכי אוהב. רבי חנינה מתיישב לו חוץ לעיר שלו וחושב. בואו נחשוב יחד עם רבי חנינה. קחו את היד הזאת ותעשו גם אתם ככה. לא, לא, פרצוף רציני יותר, פרצוף של חושב. אה.
יפה, כמו שאמא ואבא לפעמים חושבים כל מיני דברים מסובכים, ואתה עושה דעת הם... רגע! אבי חנינה חושב וחושב. עד שהוא אומר... יש לי רעיון! האבן! איזה? האבן המדהימה הזאתי! את האבן הזאת אני אקח לבית המקדש! מה תעשה עם האבן הזאת? את האבן הזאתי! מה? ככה תעלה לירושלים! יש לי רעיון! אני לא סתם אביא את האבן ככה! אני אקשט אותה! אני אצייר עליה! אני... אסתת אותה! עכשיו! וזאת תהיה המתנה הכי יפה שאוכל להביא לירושלים. רבי חנינה, זה רעיון אדיר. כן? בחסדי השם, האבנים כבר מתגלגלות להם. איך לא חשבתי על זה בעצמי? אבל אתם יודעים שפעם לא... אני... לא היו מציירים בטושים ופנדה כמו בגן זית או בגן לבנה. היו... לא משנה, אני כבר אספר לך מה זה. אנדה, יש בו זוגים. כלים. קחו את הפטיש, קחו בבית את האיזמל. איזמל זה מין מקל ארוך כזה. תעשו איתי. יפה. יפה. רבי חנינה. כן? שנביא את הכלים? קדימה. הנה הכלים שלי. עכשיו אני יכול להתחיל... לצייר הוא לסטט לי את האבן. קדוש ברוך הוא, תן לי את הכוח לעשות את זה הכי טוב. רבי חנינה חצה וסיטט כל הלילה לעשות ציור על האבן שלו. הוא הסתכל על האבן ואמר, תגידו איתנו גם. מדהים! מדהים! רבי חנינה הסתכל על האבן, תגידו איתנו גם אתם. מרגש! מרגש! וואו, זה נראה לי מעייף, אבל הוא לא מפסיק ולא מתייאש. התעייפתי בעצמי. גם אתם בבית הזו, איזה תשישות. הוא חצב וחצב כל הלילה, הסתכל על האבן ואמר, תגידו איתנו... מרוולס! מרוולס! מה זה? לא משנה. הוא חצב וחצב, חצב וחצב באבן. כל הלילה, רבי חנינה שלנו, סיטט, באבן שלו. עוד קצת, עוד קצת. הוא עבד כל הלילה. ובבוקר, כשהוא סיים, הוא רצה וואו לקחת את האבן. זה אפילו יותר יפה ממה שחשבתי שייצא. לבית המקדש. בוא רבי חנינה. אוי! רבי חנינה. אני אקח את האבן לבית המקדש. תפסו איתנו גם אתם את האבן. חזק. תדמיינו שיש לכם בבית אבן ענקית. ותנסו למשוק. אולי מפה, אולי מפה, אולי מפה. איזה כבד. תעשו ככה גם אתם. שלוש, ארבע. אוי, זה פשוט, זה פשוט בלתי אפשרי להרים את זה לבד. זה כבד. זה לא יהיה. אז מה רבי חנינה לא עושה כדי להגיע לירושלים? מה הוא עושה שקשה? מתפלל. אז קחו אתם את הידיים שוב בבית ככה וככה ותגידו איתנו ביחד
ריבונו של עולם. ריבונו של עולם. תעזור לי. תעזור לי. לקחת את האבן. לקחת את האבן. בשבילך! בשבילך, אבא! כל הלילה, כל הלילה, סיטטתי, והכנתי, ושיניתי, ועשיתי כל מיני זוויות, כדי להביא את האבן הכי יפה לירושלים. לפתע, מרחוק, רואה רבי חנינה חבורה של אנשים שמתקרבת אליו. חברים? חברים? בואו! חברים? בואו לפה! חברים? היי! זה לא סתם אנשים! זה סבלים! סבלים! הם בטוח יוכלו לעזור לי! אתם יודעים מה זה סבלים? סבלים זה אנשים חזקים, שסוחבים הרבה הרבה דברים. הם בוודאי יוכלו לעזור לי להרים את האבן הזאת. סבלים! סבלים! שלום! גם אתם בבית, תעשו איתי! יפה, גם אתם תעשו פרצוף קשוח? יפה. אדוני? מה היה פה עכשיו? רב סבא לשירותך? הגעתם... כן. שלום, מה הבעיה? איפה אתה? איפה אתה? הקדוש ברוך הוא שאהב אתכם. כן, מה אתה צריך? זה לא אתה. מה? מה אתה צריך? זה לא אתה. אני. מה אתה צריך? מה? כאן. אהלן? כן, מה אתה צריך? תראה. אתה רואה את האבן הגדולה הזאת, אדון סבל? אני רואה. אני צריך לקחת את האבן הזאת מכאן ועד לירושלים. זאת? כן, בדיוק זאת, האבן היפה הזאת. זו זכור, זו. אתה מחזיק אוויר. מה? זאת לא אבן, האבן על הרצפה. ידעתי, זה אימון. מה נראה לך? סבל כמוך ודאי יכול להרים אבן. שבלולית, עמוד פה. זרבובית, תעמדי פה. רגע! תעשו איתי ככה, גם בבית. קחו את היד הזאת. את היד הזאת. עשיתם באמת? מוכנים? בואי, שלוש, ארבע, לא נהיה! מה? אל תדאג, אל תדאג. תעזרו להם בבית אולי, ילדים. בדיוק, תעזרו, תקחו בה ככה. ושלוש, ארבע, מה? אני מצטער, זה הצוות החלש שלי. רגע. סבלי. אתה אומר לי שאתה לא מסוגל. אתה צוחק. אתה אומר לי שאתה... רגע, יש לי פה בעיה. הוא היה בחלט. הוא לא מפסיק לצחוק משהו חזר. אתה רוצה להגיד לי... רבי חנינה, בוא רגע. תעמוד לפה. הגלוני. אתה רוצה לומר... תרגע, רבי חנינה זה אבן כבדה. אתה רוצה לומר שאתם לא יכולים להרים את האבן הזאת? אין דבר כזה לא יכול, תגידו להם, אין לא יכול. יפה, רבי חנינה, אם אתה רוצה שאני ארים את האבן... כן. רגע.
בוודאי הוא יקרא לעוד פועלים, אם יהיה לו קשה, אז הוא יביא עוד פועלים ו... מה קרה? שום דבר מתייעצים פה הצוות. זה יעלה לך... כן? אם אני מחשב את זה... אתם לא... ליפש. אתם לא רוצים... שנייה. מה פתאום? תראה, גם אני רציתי... אתם צריכים לדאוג שהציור לא יארס, גם הצורה שלו. אה, אבן מאממת. תראה, אבן מאממת כזאת, עם ציור עליה, זה יעלה לו... 100 דינרים של זהב. מה? כן. כואב לי אגב. כמה? 100 דינרים של זהב. תראה, הוא יש לו בעיה, הוא לא מפסיק לצחוק. הוא צריך לטפל בזה, זה כבר יעלה לי. אני לא רוצה לדבר עליה, אבל אתה מבין מה אני אומר, אז זה יעלה לך 100 מטבעות. אבל, אדוני הסבל, אין לי 100 מטבעות. לא, לא שמעתי, מה אומר? מה? יש לי אולי, רגע. מה? 5 רובל. נו, עשינו עסק? אין מצב. מה אין מצב? רק בגלל שאתה עכשיו אמרת את זה, זה עולה ל-105. אם זה 105 רובל, אז... אין לך? אין לי. אין לו. אנחנו אז אולי... אנחנו הולכים, סבלים? אנחנו. מאיפה אני אביא 100 רובל? מאיפה אני יכול להביא 100 רובל בשביל להרים את האבן הזאתי? הסבל, הוא גם בקושי הצליח להרים את זה. והוא רצה עם השני סבלים 100 רובל. איי, ריבונו של עולם, אני כל כך רוצה לעלות לירושלים, עיר הקודש. אני רוצה, ריבונו של עולם, בבקשה. ריבונו של עולם. אוי. הכנתי את האבן. השקעתי כל כך. לא לכבודי. לכבודך, ריבונו של עולם. לכבודה של ירושלים. לכבוד בית המקדש. אני כל כך רוצה להעלות את האבן הזאת לבית המקדש. ריבונו של עולם! אוי תתה! אוי תתה! תעזור לי להביא את האבן הזו לבית המקדש, לכבודה של ירושלים ולכבודך הקדוש ברוך הוא. איפה אני אביא? 100 רובל, 100 זוזים בשביל להרים את האבן הזאת. מה לי כל כך הרבה כסף? לא הייתי צריך לעבוד פה כל כך קשה עם האבן. לפתע מה? רבי חנינה רואה מרחוק שהסבלים חוזרים. הם חוזרים, הם חוזרים. אולי הוא יתחרט. הם חוזרים. אבל הסבלים נראו לו פתאום אחרת לגמרי. התחרטת? שלום רבי חנינה. אתה מוריד את המחיר? אני לא יודע על מה אתה מדבר רבי חנינה. באנו לעזור לך. כי ראינו כמה אתה אוהב את ירושלים ואת בית המקדש. אבל יש לנו... אין לי כסף. אין לי 100 רובל. 105. תנאי אחד רבי חנינה. כן? שתשתתף איתנו במצווה הזאת. להרים את האבן לבית המקדש. תודה רבה. אתה מוכן? מזומן. הסבלים ורבי חנינה הרימו את האבן שלפתע הייתה קלה. המלאכים ורבי חנינה סחבו את האבן לבית המקדש. זה הכיוון.
ירושלים. ותוך דקה, תוך דקותיים, כל החבורה כבר הגיעה לירושלים. רבי חנינה, האבן שלך כבר בבית המקדש, הנה. כל כך, כל כך יקרה לליבי. תודה, תודה. הם כבר דואגים לה, רבי חנינה, אל תדאג. שימו אותה במקום הכי מיוחד, תודה. וואו, איך הם עבדו? איפה ראש הסבלים? מה? רציתי להודות לו, רציתי להגיד לו תודה. לפחות שהיו באים לאכול ארוחת ערב. משהו. איפה הסבל? סבלים? הסבלים הלבנים, איפה הם? רבי חנינה מחפש את הסבלים. חבר לבן? רבי חנינה מחפש את הסבלים. בוא רבי חנינה, בוא תרד. ראית את הסבלים? בוא תעזרו לו, אתם בבית. לחפש את הסבלים של רבי חנינה. קחו את היד הזאתי, ואת היד הזאתי, תיזהר שלא תיפול. ותגידו גם איתם איתנו, סבלים! סבלים? אולי הם שם? סבלים! סבלים? גם אתם בבית, יותר חזק, ביחד. 3, 4, סבלים! רבי חנינה לא מצא את הסבלים שלו. הוא חיפש אותם בכל ירושלים. הנה, תשאל אותו. סליחה? ראית אולי סבל? לא. 3 סבלים. אולי היא יודעת. תשאל אותם. גברת? גברת? ראית אולי 3 סבלים? ממוצעים. אתה ראית? רבי חנינה מחפש בכל ירושלים. סבלים? את כל את מי הוא לא שאל? את זקני ירושלים הוא גם שאל. רבי יהודי, רבי יהודי, את הסבלים. סבלים שעזרו לי עם האבן. לא, לא, גם לא. רציתי לגמול להם, טוב. אבל אז מבין רבי חנינה משהו חשוב. הוא מבין שמהשמיים ראו כמה הוא אוהב את ירושלים, כמה הוא רצה לכבד את בית המקדש, כמה גם אנחנו היום מתגעגעים לירושלים שלנו, ירושלים של רבי חנינה. איזה זכות יש לנו שאנחנו חוגגים היום את יום ירושלים ביחד כולנו פה בארץ ישראל. אז תודה רבה לכולם בבית שצפיתם איתנו בהצגה. בוא, בוא איתנו. גם בבית אתם יכולים להתחיל לרקוד לכבוד יום ירושלים. תודה רבה לשחקנים שלנו. תודה רבה. תודה רבה לשחקנים שלנו גם בבית. כן, כן, קומו גם אתם. תעשו כיתה לעצמכם. עשיתם את זה נהדר. אבל עכשיו אני נמצא כאן בתפקיד. אבל עכשיו אני נמצא כאן בתפקיד. גם הבית שנים יכולים לקום בבית ולרקוד איתנו. מי חלם אז בכיתה שלמדנו רגע למחרות תאריך ירושלים. אז יום ירושלים שמח לכולם. נתראה ממש עוד כמה דקות בבית המקדש, בעזרת השם. אמן. נתראות.